<אז> בוקר טוב לכולם, יום רביעי, 25 במאי, השעה עכשיו 7.40 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. סרפינג ישראל, 4K. אז חברים, חברת סרפסטיישן טראבל פתחה מחזור נוסף בראשון ליולי. מי שמעוניין לברוח מהקיץ פה לקיץ טיפה יותר כחול, מוזמן ליצור איתם קשר. הטלפון מופיע בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, אז יש לנו גלים נחמדים של 20 עד 30 סנטימטרים. ים מסודר בזמן של 7 שניות, ללא רוח כרגע. גלים טובים בעיקר למתחילים, סופטים, סאפים וגלשנים עם נפח. טמפרטורת המים 22 מעלות, צריך חליפה קצרה או בגד ים. בהמשך היום, לקראת שעות הצהריים והערב, צפויות לנשב רוחות צפון מערביות, בינוניות, וקצת להרוס את הים. הים גם במגמת ירידה, אז שווה לנצל את השעות הקרובות, ללכת לגלוש. מחר, יום חמישי, וגם ביום שישי, לא צפויים לנו גלים, אבל רוחות צפוניות חזקות שינשבו בשעות הצהריים והערב, ימים טובים לגולשי הרוח וגולשי הקיץ. גם בטווח הרחוק יותר לא רואים כרגע גלים, נראה שאנחנו נכנסים לאיזושהי תקופה של פלטה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, תעקבו מי שעדיין לא עוקב, וזהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.